מאז נבחר עמית אייסמן לתפקיד פרקליט המדינה על ידי ועדת האיתור, ולמעשה גם עוד הרבה קודם, קולו לא נשמע בציבור. גם בפני הפרקליטות עוד לא היו ממש הזדמנויות להתבטא. והערב אנחנו חושפים הקלטות מכינוס פנימי של פרקליטים, שבו התייחס לסוגיה בוערת במיוחד. אייסמן אומר, אמון הציבור בנו נחלש. בשורה התחתונה, מבלי להקל ראש בסיבות, שהביא אותנו למקום הזה, הרי שברור שמצב שבו אמון הציבור נחלש, אנחנו כפרקליטות בבעיה. אחד האתגרים הגדולים ביותר שעומדים בפנינו בשנים הקרובות, הוא בדיוק זה. הגברת אמון הציבור בנו, בפעולות שאנחנו עושים ובהחלטות שאנחנו מקבלים. ועדת האיתור בראשות היועץ המשפטי לממשלה הסבירה כי העדיפה את אייסמן בין היתר בשל התוכניות שהציג והחזון שלו, כולל שינויים בפרקליטות. אייסמן גם אמר אז שצריך שקיפות רבה יותר. הגברת אמון הציבור היא מתחילה למעשה בכל אחת ואחד מאיתנו. בכל פעולה שאנחנו עושים, בכל תיק שאנחנו מנהלים, בכל הופעה בבית המשפט שאנחנו מופיעים, וכן בכל מענה לציבור שאנחנו נותנים. המינוי לא הועלה לאישור הממשלה, העניינים הפוליטיים כידוע, ובחודש שעבר מינה אותו שר המשפטים גנץ לממלא מקום פרקליט המדינה. אייסמן לא התייחס היום מפורשות לתיקים ספציפיים ומתוקשרים, לדוגמה לדיון שהיה אתמול בתיקי ראש הממשלה, נשמע שהוא מנסה לדבר עקרונית. לנקודה אחת, למקום אחד, יכולות להוביל מספר ולכן, לצד המצפן שמראה לנו איפה נעשה בנקודה, אנחנו צריכים למצפון קצועי. לעזור לנו פה בדרך הנקודה, הוגנת והראויה להגיע לאותה נקודה. ככל שנסכים לשמור הכיוון הנכון וללכת בדרך הנכונה, נעשה קצת משמעותי להחזרת אמונציה. מצפים לא רק שנהיה מקצועיים, אלא הכי מקצועיים, אמר אייסמן, וקיווה שבפעם הבאה כבר יתאפשר מפגש אמיתי, לא בזום. השאלה אם עד אז ימונה רשמית לפרקליט המדינה על ידי הממשלה, איזו שתהיה.